אני חושב שאנחנו מרגישים שזאת פעולה ממשית שאנחנו חייבים לעשות, אז בתוך הדבר הזה דוב מניח לנו והניח לנו ויניח לנו, וזה קשור גם ללימוד של הערב הזה, כלים עצומים לקראת הימים הבאים. ודוב, תודה רבה שבאת אלינו, גם חבר והשראה אישית. תודה רבה, חברי הטוב רני אגר, חברי הטוב אסטבן, אנשי בית ביאליק, אנשי בית תפילה ישראלי, כל מה שאמרת עליי, הכל חוזר עליך. כן? בנאים של תרבות ישראלית יהודית מתחדשת, חברים יקרים במשך שנים ארוכות. אז תודה שהזמנת אותי לפה, לתיקון ליל שבועות שלכם. בדרך כלל, אני לא יודע מתי אתם עושים תיקון ליל שבועות, בדרך כלל זה בליל שבועות עצמו. ואז תמיד אני צריך לסרב לך, כי יש לי איזה תוכנית של תיקון ליל שבועות שלי, והיום, כיוון שהקדמתם, זה זכות גדולה בשבילי להיות פה. תשמעו, לפני כ-15 שנה, לא היינו במשבר כל כך גדול בחברה הישראלית כמו שאנחנו נמצאים בו היום, אבל להזכיר לכם, גם לפני 15 שנה לא היה פה פיקניק, והשסעים החברתיים והפוליטיים, הכיתוב, הלשון הרע, השנאה, הקינה, כל הדברים האלה היו איתנו, אולי קצת פחות, אבל הם היו. ובאחת התקופות האלה, לפני כ-15 שנה, גיליתי אוצר. האוצר שגיליתי היה מגילה עתיקה, שאף אחד לא שם לב אליה, לא מכיר אותה, לא עוסק בה, לא מתעניין בה. והמגילה העתיקה הזו, פתאום כשהסתכלתי בה והתבוננתי בה, ראיתי שהיא לא סתם מגילה עתיקה, אלא מגילה שיש לה חזון. מגילה שלא רק מספרת לנו על מה שהיה, אלא מספרת לנו על מה שיכול להיות, על חזון. ולפני 15 שנה, באמת באיזה פנייה לא מובנת שלי באופן אישי עם עצמי, החלטתי להתחיל לחקור ולעסוק וללמוד את מגילת העצמאות של מדינת ישראל. זה היה אז כמו קול באפלה, אבל לאט לאט התחברו איתי אנשים טובים, ביניהם רני ועוד חברים וחברות רבים מכל מיני עולמות, מכל מיני סוגים של פעילות, מחקר, ספרות, הגות, ונכנסנו לעובי הקורה ללמוד ולנתח את העומקים של מגילת העצמאות של מדינת ישראל. המסע הזה שלקח אותי למקומות חדשים לגמרי. אני אף פעם לא עסקתי בהיסטוריה, לא עסקתי בהגות ציונית באופן מיוחד, זה לא היה תחום שהעסיק אותי במיוחד, ופתאום מצאתי את עצמי גם בתוך היסטוריה, גם בתוך ציונות, וגם בתוך השאלות המהותיות, העמוקות, החברתיות, הפוליטיות, הרוחניות, שבעצם משסעות אותנו הרבה פעמים פה במדינת ישראל. ולשמחתי הרבה, הגענו למשבר הזה פה עכשיו במדינת ישראל, כשהרבה הרבה יותר אנשים מכירים את מגילת העצמאות, שמעו עליה, יודעים מה המשמעות שלה, וחלקם גם יודעים לצטט ממנה כמה פסקאות בעל פה. אל תדאגו, אני לא אבחן עכשיו. בקיצור, מה שאני רוצה לומר לכם הערב הזה, הערב המיוחד הזה פה בבית ביאליק, כמו שרני אמר, אחד האדריכלים
הגדולים והחשובים ביותר של תרבות ישראל המתחדשת פה במדינת ישראל, ובהמשך אני גם כמובן יצטט משהו שלו, שכולכם מכירים, ונוגע עמוק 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 לעניין שלנו במגילת עצמאות. אז בראשית דבריי, תראו, אני יכול לדבר על מגילת עצמאות שנה שלמה, שנה סמסטריאלית שלמה, ואני עושה את זה. השנה, לא מזמן, גמרתי קורס שנתי, שבוע אחר שבוע במגילת העצמאות. יש לי הרבה מה לומר על מגילת העצמאות, אבל בערב היקר הזה ובזמן הקצוב שיש לנו, אני רוצה לתת לכם איזה משהו מאוד מאוד צלול, נקי, משהו שבעצם מסכם באיזשהו אופן את הלוז, את מה שהוא הלוז בעיניי ממגילת העצמאות, המגילה שיסדה את מדינת ישראל, שהיא ה-DNA של מדינת ישראל. כן, אתם יודעים, לפני כמה חודשים, אני לא יודע אם אתם זוכרים, בלחץ המאורעות, היה דיון גדול בבגץ, סביב משהו שאתם זוכרים, ביטול עילת הסבירות, פתאום הכל נהיה לא סביר, פתאום זה נראה מוזר, והיה בגץ מאוד ידוע, ואני מאוד התעניינתי בבגץ הזה, כי מגילת עצמאות כיכבה בו, ובא כוחו של ראש הממשלה, אמר ל-11 שופטי בגץ, הוא אמר להם, מגילת עצמאות? כתבו את זה בכמה שעות, אנשים שבכלל אף אחד לא בחר אותם. והתשובה שהוא קיבל אליה היה בפסיקה של אחד השופטים, פרופסור אלכס שטיין, שאמר שבעצם כל הסמכות של הממשלה, של הכנסת כמחוקקת, הכל תלוי במגילת העצמאות, ואם מישהו רוצה לבטל את מגילת העצמאות, בעצם הוא יכול לסגור את מדינת ישראל, ואם הוא רוצה לפתוח מדינה חדשה, בבקשה. בכל אופן, הגענו לימים כאלה, והגענו אליהם אבל אחרי העבודה וההשקעה הרבה בחקר של מגילת העצמאות, ואני רוצה היום באמת לתת לכם משהו שאני ככה אספתי מהעיון הכללי שלי לאורך הזמן בכל מגילת העצמאות, עם דגש מסוים על פסקה קטנה ופחות מוכרת שתפתיע אתכם, הפסקה האחרונה במגילת העצמאות, הפסקה ה-19. מה אני רוצה לומר באופן כללי? מה שאני רוצה לומר באופן כללי על מגילת העצמאות, שיש לה חזון. והחזון הזה קשור לאפשרות שמייסדי המדינה הבינו אותה וראו אותה כבר לנגד עיניהם, האפשרות של התקיימותה של מדינה יהודית דמוקרטית לאורך זמן, כאשר האוכלוסייה של המדינה הזו, האוכלוסייה של העם היהודי, עוד לפני שמדברים על עמים אחרים שנמצאים פה, האוכלוסייה של העם היהודי היא באמת באה מכל התפוצות, באים אנשים מכל מיני סוגים, מכל מיני עדות, מכל מיני רמות שונות של אמונה או אי אמונה, שמירת מסורת או אי שמירת מסורת, מכל מיני קצוות פוליטיים, שמאל וימין, ומייסדי המדינה הבינו שהפרויקט הזה של ליצור עם, של ליצור מדינה, של ליצור ישות ריבונית יהודית אחרי 2000 שנות גלות, ליצור דבר כזה שיתקיים לאורך זמן, זו משימה מאוד מאוד מורכבת ולא פשוטה. ואני רוצה לומר שהם ידעו את זה, והם הניחו את המפתחות שלהם לפתרון בתוך הטקסט המיוחד הזה שנקרא מגילת העצמאות. דבר ראשון, כדאי לדעת שלא כמו שאמר עורך הדין הנכבד, הוא עדיף לא להזכיר את שמו. כן, זה בושה להגיד דברים כאלה. מגילת העצמאות נוסחה
מעשה אומן, ליטוש אחר ליטוש, במשך 3.5 שבועות, מערב פסח תשח ועד ה' באייר תשח. והאנשים שהשתתפו בחיבור של מגילת העצמאות, לא כולם היו מנהיגים, מנהיגי היישוב, אבל חלק גדול מהם היו מנהיגי היישוב, היו מכל הצדדים הפוליטיים, והם השקיעו בזה זמן רב, מאמצים רבים ושעות רבות. ויש בידינו את הפרוטוקולים של הניסוח של הוועדות השונות, שמגלה עד כמה כל מילה ומילה ממגילת העצמאות הייתה חשובה, עד כמה היא נשקלה, עד כמה היו דיונים מאחורי כל משפט ומשפט במגילת העצמאות, עד שבסופו של דבר הגיע המגילה לניסוח כפי שאנחנו מכירים אותו. זה דבר ראשון כדאי לדעת. הדבר השני שכדאי לדעת, שלמגילה הזו היה חזון, זה לא רק הייתה מגילה שנועדה בעצם לצאת ידי חובת ההחלטה של האום בחפטט בנובמבר 47, שההחלטה אמרה שיקומו שתי מדינות, יהודית וערבית, וכל אחת מהן תכתוב ותצעיר הצהרת עצמאות, שבין השאר היא מודיעה שהיא מקבלת את התנאים של החלטת החלוקה ואת מגילת זכויות האדם של האום. הייתה חובה משפטית כזו, אבל כדי לצאת ידי חובה משפטית כזו, היה אפשר לנסח מסמך מאוד מאוד קצר ומאוד מאוד לקוני. ומה שעשו פה מייסדות המדינה, זה שהם לקחו את ההזדמנות הזו ואמרו, אנחנו לא רק עכשיו נכתוב מסמך של יצאת ידי חובה כלפי אומות העולם, אלא אנחנו נשתמש במסמך הזה כדי לצקת לתוכו את האמונות שלנו, את הערכים שלנו, וגם את החזון שלנו. החזון במובן מה אנחנו רוצים שיקרה, לאן אנחנו מכוונים, ואיך אנחנו חושבים שזה יעבוד הכי טוב לדורי דורות. החזון של מגילת העצמאות, אפשר בעצם להכניס אותו תחת הכותרת של וו החיבור. מה הכוונה בוו החיבור? אני לא מתייחס פה למונח הדקדוקי בלבד, אלא אני מדבר על וו החיבור במובן העקרוני. כן? וו החיבור במובן הזה, שהמרכז של חזון מגילת העצמאות, זה שזה צריך להיות חיבור ושזירה, של אלמנטים שונים שאפילו באיזשהו מקום מתנגדים לזה לזה ומכחישים זה את זה. הסיפור של מגילת העצמאות זה היכולת לשזור, אפשר לומר, את שבטי ישראל האלה, ולא רק את שבטי ישראל, גם את שבטי ישמעאל שנמצאים בתוכם, לשזור אותם לסיפור אחד. ולמה אני קורא לזה וו החיבור? כי לכל אורך המגילה, בכל הפסקאות החשובות של מגילת העצמאות, אנחנו נפגוש את העיקרון הזה של וו החיבור, שהוא בעצם מכיל בתוכו את החזון הגדול של מגילת העצמאות. אני אתן לכם כמה דוגמאות כדי שתבינו על מה אני מדבר. בפסקה הראשונה, אין לכם את זה בדף המקורות, תסמכו עליי, בארץ ישראל קם העם היהודי, בעוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית, בה חי חיי קוממיות ממלכתית, ביצר נכסי תרבות לאומיים וכלל אנושיים, והוריש לעולם כולו את ספר הספרים הנצחי. לא הרבה שמים לב לשלשה שמופיעה בראש הפסקה החשובה הזו של פותחת את מגילת העצמאות. אני מתכוון, הם אומרים בארץ ישראל קם העם היהודי, אני יכול לתת לכם שיעור שלם עכשיו על הסימן שאלה שעומד מאחורי המשפט הזה, אבל לא נעסוק בזה. נעסוק בחלק הבא של המשפט. בה עוצבה
דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. מה זה אומר? מה זה אומר שהעם היהודי שקם בארץ ישראל לטענת המגילה, עומד בעצם על שלושה עמודים? איזה שלושה עמודים עומד העם היהודי? דתי, יש מסורת דתית. מדינית, מה זה מסורת מדינית? מסורת לאומית, היו פה ממלכות, ממלכת יהודה, ממלכת ישראל, היו פה מוסדות ריבוניים, כן, היה לעם הזה בארץ הזו היה מעמד מדיני. מה זה רוחני? מאיפה צץ לו רוחני? אם הייתם מסתובבים פה ברחובות תל אביב בשנות ה-40 וה-50, והייתם מדברים עם אנשים רוחני, אף אחד לא היה מבין על מה אתם מדברים. אף אחד לא היה מבין על מה אתה מדבר. בעיתונות לא השתמשו בביטוי רוחני. מי השתמש בביטוי רוחני, אתם יודעים? מי? אנשים שעסקו בפילוסופיה, פילוסופיה יהודית, ימי הביניים, היה הרבה עיסוק בשאלה של הרוח. כן? עסקו בספירטואליות, כן? ברוחני, במופשט. זאת אומרת, הרוחני, המשמעות שלו היה הלא גשמי, הלא חומרי. בשיח היומיומי, זה לא היה כמו היום שכולנו פוסט ניו אייג' וכולנו כל היום מדברים על שיח רוחני. כשמייסדי המדינה הכניסו את העמוד הזה של רוחני כעמוד שווה ערך לעמוד הדתי והמדיני, מה הם בעצם אמרו? הם אמרו דבר מאוד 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 חשוב. היהדות עומדת על שלושה עמודים. על הזיכרון ההיסטורי המדיני שלה, על הדת שלה, אבל יש דברים נוספים שהם רוחניים, שהם ערכים, שהם לאו דווקא דתיים, והם לאו דווקא קשורים למדינה וללאום. יש ביהדות ערכים רוחניים, שהם בעצם עומדים בפני עצמם, גם ללא תלות אם היה מעמד הר סיני או לא, ואם אנחנו מאמינים בכל הסיפור שאחר מכן. יש ערכים רוחניים. מה הם הערכים הרוחניים? צדק, צדק. אברהם אבינו שצועק לפני אלוהים ואומר לו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? הדאגה לחלשים, לאלמנה, ליתום, לגר, לעניים, מגילת רות. זה הסיפור של מגילת רות. זה ערך היהודי. בועז לא אמר לפני שהוא נתן אוכל חיטים לרות, הרי אני מקבע עצמי מצוות עשה של נתינת מזון לרות המואביה. אם הוא היה שואל את אנשי ההלכה, הוא לא היה מקיים בזה את המצווה, כי היא מואביה בכלל. בועז לא שאל אותה אם היא יהודיה או לא יהודיה, אם מגיע לה, לא מגיע לה, אם היא הולכת עם שביס או לא. בועז נותן צדקה כי זה ערך יהודי, גם בלי שום קשר לעניין הדתי. עוד ערך שהוא לא דווקא דתי. איך? פדיון שבועי, שהוא סעיף מערך החירות, שהוא ערך עצום בתרבות ישראל, שכל הנרטיב של יציאת מצרים בעצם בנוי, סליחה, על הערך הזה, ערך החירות, שוויון, ערך החיים. שחרור עבדים? כן, זה חלק מהעניין הזה של ערך החירות. מה בעצם הפרשה שבאה מיד אחרי פרשת יתרו, הפרשה של עשרת הדיברות? פרשת משפטים, איך היא נפתחת? כן. כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד, הוא השביעית, יצא לחופשי חינם, בעצם
מיד אחרי מעמד הר סיני, לפי הטקסט המקראי, מה שקורה זה ביטול מוסד העבדות בעם ישראל. למה? כי זה ערך. הערך הוא ערך שעומד בפני עצמו. וכמובן, בשלשה הזו שפותחת מגילת העצמאות, אנחנו מרגישים נורא נורא חזק את רוחו של אשר גינצבורג, אחד העם, וכמובן את תלמידו הגדול חיים נחמן ביאליק. ותכף נראה את זה בעוד מקומות. אבל אני אמשיך הלאה, שלא תחשבו שהתיישבתי רק על פסקה אחת. לאחר שהוגלה העם מארצו בכוח הזרוע, אומרת פסקה שתיים, שאמר לה אמונים בכל ארצות פזוריו, ולא חדל מתפילה ומתקווה לשוב לארצו ולחדש בתוכה את חירותו המדינית. מה זה תפילה ותקווה? מה זה כזה מליצה? מה זה לא חדל מתפילה ותקווה? תפילה אני יודע, זה פולחן דתי, ריטואל דתי, מתפללים, מבקשים מאלוהים. מה זה תקווה? מה זה תקווה? תקווה אומר רבי משה חיים לוצאטו. תקווה זו פעולה אקטיבית. שאני מקווה, אני יוצר קו. אני יוצר מסלול. אני יוצר כיוון שלא רק נותן לי תוכנית לעתיד, עצם זה שאני מסרטט את הקו, זה בעצם בכך אני מניח את הצעד הראשון בעצם לדרך הזו. זאת אומרת, כשהם רוצים לדבר על הגעגועים לציון, הם לא מדברים רק על לא חדל מי להתפלל ולירושלים איכה ברחם יתושו, אלא הם משתמשים גם במונח בעצם חילוני, במונח בינלאומי ניטרלי לגמרי, ניטרלי מבחינה דתית. כי נורא נורא חשוב להם לשלב את שני הדברים האלה ביחד. רוצים עוד? פסקה 3. מתוך קשר היסטורי ומסורתי זה, חתרו היהודים בכל דור לשוב ולהאחז במולדתם העתיקה. תקשיבו עוד פעם. מתוך קשר היסטורי ומסורתי זה. היסטורי... זה הנסיבות ההיסטוריות, התפרקות הקיסרויות הגדולות באירופה, תנועת הלאומיות, אמנסיפציה, השכלה, כל מה שלמדנו בספרי ההיסטוריה. אבל יש גם קשר מסורתי, זאת אומרת, זה לא רק שפתאום נפתח הפתח ללאומיות ועכשיו אפשר, בום, אפשר לייצר מדינה חדשה. כן? אם לא הייתה אם לא היה את הרקע המסורתי של יהודים שרוצים לעלות לארץ ומתגעגעים לארץ, אם לא הייתה עליית החסידים ועליית הגאון מווילנה ועליית התימנים וכל מיני עליות מסורתיות ששמרו על הגעגוע הזה באופן אקטיבי, באופן פעיל, לא רק בתפילות. כן, הציונות לא המציאה את הרצון לעלות לציון. אבות אבותיי מצד אמי עלו לארץ לירושלים עוד לפני שסבא של דוד בן גוריון חשב על הבן שלו שבסוף יביא לעולם את בן גוריון. במגילת העצמאות יכולה ללכת למקומות אחרים, אתם יודעים, האנשים שהקימו את המדינה הם היו שמאל על מלא. הם לא היו צריכים קואליציות עם חרדים ועם סמוטריצ'ים. הם לא היו צריכים כאלה קואליציות. היה להם בעצם אפשרות להחליט לקחת את המדינה לכל מיני מקומות, כי היה להם רוב מובטח. והאנשים האלה בדרך כלל היו אתאיסטים. וחלקם היו גם עם התנגדויות קשות לדת ולאמונה, כפי שהיה מקובל בעולם הקומוניסטי, שחלק מהם הגיעו ממנו, וחלק מהם סתם לא היו מאמינים ואיבדו את האמונה
היו כל מיני. ומייסדי המדינה יכלו לקבל החלטות אחרות לגמרי, ובמגילת החזון, הם בעצם היה להם מאוד מאוד חשוב, שגם בנרטיב העמוק שהם מניחים פה בסיפור המדינה, וגם תכף נראה בפסקאות שעוסקות באמת בדברים הקונקרטיים של שוויון ודברים חשובים מאוד, בכל המקומות האלה מייסדי המדינה רצו להגיד, הסיפור של המדינה הזו זה לקחת את שני העורקים, את שני העמודים האלה, שיש להם כמובן הרבה חלוקות משנה, לקחת את שני העמודים האלה של הציונות הפוליטית המדינית, הסוציאליסטית, הלא דתית, או אפילו האנטי דתית, ולחבר אותה למסורת, ולחבר אותה למקורות הדתיים והרוחניים של העם היהודי. זה מבחינתם הייתה משימה, למרות שהם לא היו חייבים לעשות את זה. פסקה 13, פסקה ידועה, פסקת הזכויות, פסקת השוויון, הפסקה הדמוקרטית של מגילת העצמאות. מה היא אומרת פסקה 13? מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות, תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, ותהא מושתתה על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. הפסקה הדמוקרטית הזו שמיד ממשיכה תקיים שוויון זכויות חברתי מדיני גמור, בלי הבדל דעת גזע ממין וכן הלאה. שימו לב, איפה הם מאגנים את הזכויות הדמוקרטיות הבסיסיות והחשובות כל כך? על מה הם מאגנים את זה? על הצהרת העצמאות האמריקאית? על רוסו? הם מבססים את זה על חזון הנביאים של התנ"ך? והם מציגים עוד פעם שלשה שכדאי לשים אליה לב. תהיה מושתתה על יסודות החירות, הצדק והשלום. זאת אומרת, אם אנחנו מנסים להבין מה הוא העמוד הרוחני שהופיע לנו בפסקה אחת, עכשיו הם מפרטים אותו, מהו העמוד הרוחני הזה? מהם הערכים שאנחנו בעצם מגלפים ובוררים מתוך העולם הזה שנקרא יהדות, ומתוך העולם הדתי אנחנו לוקחים ערכים שאינם קשורים לדת. הם אוניברסליים, הם עמוקים, הם כלל אנושיים, זה מה שאנחנו לוקחים, ועל זה אנחנו מבססים בעצם את יסודות המשטר הדמוקרטי של המדינה. חירות, צדק, שלום. ללא ספק שלושה ערכים יהודיים עמוקים, מושתתים, שיש להם הרבה מאוד מופעים בכל רחבי התנ"ך והמסורת היהודית. ועכשיו אני מגיע לעניין שאני רוצה להתמקד בו. אני רוצה לקחת אתכם לעין הסערה. ואין הסערה קשורה לאחד הוויכוחים המעניינים, המוזרים, המיוחדים, שהיו בעת ניסוח מגילת העצמאות, ממש ממש לקראת הכרזת המדינה. אני מדבר על הפסקה ה-19, שהיא מבחינתי, עד כמה שזה נראה לכם מוזר, לרגע אחד, מבחינתי הפסקה, באמת שמייצגת מבחינתי את המלאכת מחשבת של הרעיון הזה שאני מנסה לומר לכם עכשיו. פסקה 19 נראית כמו סעיף טכני הכי משעמם, הכי לא משמעותי, שמוסיפים בכל מיני חוזים והסכמים גדולים
כן, נראה לנו סעיף טכני שרוצה להגיד מתי בדיוק נכתב ההסכם הזה או הטקסט הזה. כן, בואו נקרא את זה ביחד. אנשים אפילו לא מייחסים לזה חשיבות, אפילו לא חושבים שזה חלק מהמגילה. זה נראה להם איזה, כמו, לא יודע מה, לכתוב תאריך בראש העמוד. בואו נראה. מתוך ביטחון בצור ישראל, הננו חותמים בחתימת ידינו לעדות על הכרזה זו במושב מועצת המדינה הזמנית על אדמת המולדת בעיר תל אביב, היום הזה, ערב שבת, אייר תשח, 14 במאי 1948. זו הסיפה של המגילה. אחרי המשפט הזה מגיעות רק החתימות של חברי מועצת העם שחתמו על מגילת העצמאות. כולכם בטח שמעתם על הסיפור של צור ישראל, נכון? משהו שמעתם על זה. מה שמעתם? הדתיים. זה בדרך כלל מה שאנחנו שומעים. עכשיו יש לי הפתעה גדולה אולי בשבילכם. המונח צור ישראל הופיע במגילת העצמאות מהטיוטה הראשונה, הראשונה, הראשונה. בערב פסח תשח, שהתיישב עורך הדין מרדכי בן, שעבד אז בסוכנות היהודית, להתחיל להכין את הטיוטה להכרזת העצמאות, כבר בטיוטה הראשונה שלו, הוא הכניס את המילים, לא בדיוק מתוך ביטחון, בבוטחנו בצור ישראל. זאת אומרת, מי שחושב שהדתיים הכניסו את זה, זה כבר טעות. בהם לא היה דתי בכלל, וגם בהחלטה שלו להכניס את הביטוי הזה, לא היה שום דבר דתי או קואליציוני. למה בהם מכניס את הביטוי הזה לתוך המגילה? כי הוא מסתובב פה בערב פסח בתל אביב, ברחובות האלה, אבל בשנת 1948, יש כבר מלחמה, כן? זה כמו הימים האלה, יש כבר קרבות, גוש עציון נכבשה, מאות מתושביה ולוחמים שהגיעו לשם נשבו, היו בשבי, ממש בימים ההם בזמן הזה. זה המצב ב-48. מצור על ירושלים, על המדהי נפלו הרגע. והולך מסתובב מרדכי בן בערב פסח תשח, אמרו לו, הולך תכתוב נוסח טיוטה למגילת הכרזת עצמאות של מדינת ישראל. מאיפה מתחילים? מה זאת אומרת? איך עושים דבר כזה? מסתובב פה בתל אביב, עד שהוא נתקל בחבר שלו, איזה רב שעשה עלייה מאמריקה, לא רב אורתודוקסי, רב רפורמי כמדומני. כנראה הרב הרפורמי היחיד שעשה אז עלייה לארץ. בקיצור, הרב הרפורמי הזה עלה עם ספרייה ענקית, הייתה לו פה ספרייה גדולה, והוא הזמין אותו, בוא תיכנס לספרייה שלי, תחפש חומר רקע, אולי תמצא איזה רעיון. נכנס לספרייה ובאמת מחפש השראה ומוציא כמובן מיד תכף את הנוסח של הכרזת העצמאות האמריקאית. עכשיו מי שמכיר את הכרזת העצמאות האמריקאית זה בסך הכל דבר עלוב מאוד, חייבים להודות על האמת, באמת. אני אוהב את הדמוקרטיה האמריקאית, אבל הכרזת העצמאות האמריקאית היא משהו עלוב. עושים איזה אירוע בגלל שתי פסקאות בלבד, הפסקה הראשונה והפסקה האחרונה. הפסקה הראשונה יש בה את המשפטים האלמותיים, כן, אנחנו מאמינים בחירות, בזכותו של האדם, לרדוף אחר האושר, pursuit of happiness, כן, משפט מאוד מאוד חשוב בתרבות האמריקאית.
זה המשפט הראשון, פחות או יותר, יש שם עוד כמה משפטי משנה. אחר כך במגילת עצמה, ההכרזת העצמאות האמריקאית, יש איזה 18 סעיפים, שמה יש ב-18 סעיפים האלה? ירידות וכללות על המלך האנגלי. הוא עשה לנו ככה, וגזל אותנו פה, ולא נתן לנו שם. ממש רשימה תלונות, שבעצם נועדות להצדיק למה הם מורדים במלך אנגליה ומכריזים על עצמאות. ואז הפסקה האחרונה של הכרזת העצמאות האמריקאית, ושם נאמר, רגע, אני רוצה לצטט לכם את זה במדויק, אני, ולא לטעות, שם נאמר שם במשפט האחרון, with firm reliance on the protection of God's providence. כן? כך בעצם מתחיל המשפט האחרון של הכרזת העצמאות. עוד פעם. With a firm reliance on the protection of God's providence. איך מתרגמים את המשפט הזה? מתוך, בדרך כלל נוהגים לתרגם את זה, מתוך ביטחון איתן בחסותה של ההשגחה העליונה, משהו כזה. זה משפט מאוד מאוד אמריקאי, מי שמכיר את תרבות האמריקאית, הם מאוד מאוד אוהבים שאלוהים כל הזמן אוהב אותם ושומר עליהם, ובהם אהב את הביטוי הזה. ולכן הוא בעצם משתמש במשפט הזה האחרון, ומתרגם אותו מתוך ביטחוננו בצור ישראל. זאת אומרת, הוא עושה פה שינוי. הוא לא מדבר על ביטחוננו בהשגחה העליונה, ולא נוקט כמובן את השם המפורש של אלוהים, אלא מה עושה מהמשפט הזה? הוא עושה ממנו משפט הרבה יותר ספרותי, כן, שנוגע במקורות הספרותיים היהודיים, אבל גם משתמש במשהו שהוא לא כל כך ברור, שהוא די עמום. והוא בעצם בוחר לתרגם כך ולקחת ממגילת, מהכרזת העצמאות האמריקאית. מה קורה הלאה? וזה כבר יש לכם בדף המקורות. המילים האלה, מתוך ביטחון צור ישראל, ממשיכים לעבור ועדה אחר ועדה בכל אותם שבועות של חיבור מגילת העצמאות, הצירוף הזה שורד את כל השלבים. יש בערך 7-8 שלבים, 7-8 תחנות של ועדות שונות שדנות על מגילת העצמאות, וביטחון בצור ישראל שורד את כל השלבים, עד שהוא מגיע לשלב שלפני האחרון, ואז קופץ עליו רוגזו של נציג מפם, אהרון ציזלינג. אומר, חבר מנהלת העם, איש שמאל כמובן, של אז, כן, זה לא קשור לשמאל של היום כל כך, אומר, ולבסוף אני רוצה לעמוד על פסקה 22, אז בנוסח הזה זה היה פסקה 22, ובותכנו בצור ישראל, אני מבקש לא לראות בזה פגיעה, וכן הלאה, אני מסכים לכל נוסח המזכיר יסודות אשר יהודים מאמינים בהם. אין לי כל צורך להתעלם מכך. אולם אין להטיל עליי ושקמותי שיחריזו, אני מאמין. אני מבקש להשמיט את הפסוק הזה. במקום זה אני מסכים להרחיב את העירייה בפסוקים המציינים עובדות, ולמצוא נוסח מכובד אחר. ציזלינג מתנגד. אני לא יכול לעמוד מאחורי המשפט הזה. חיים מוישה שפירא, נציג המזרחי, מתחיל כמובן, מה אתה מדבר? 12 מיליונים יהודים הושמדו בשואה, איך אתה מעז לחשוב שצריך לבטל את המין? לא, הוא אומר 12, ככה הוא כותב. הוא אומר, בשניהם 12 מיליונים יהודים בכל ארצות, צודקים, תודה על התיקון. בכל אופן, כמובן שהוא צועק גוואלד, בואו נסתכל רגע על דוד בן גוריון, מה הוא עונה להם. דוד בן גוריון אומר, אני איש מסוגו של ציזלינג, מה זאת אומרת?
אני לא איש מאמין, אני שייך למחנה ההוא של ציזלינג, אבל אני יכול לחתום על פסוק זה בלב שקט. אני מבין מה זה צור ישראל, והפשרה שנמצאה היא פשרה יפה של חברות יהודית. בעומדנו על סף העצמאות, אנו צריכים להיזהר מאוד מלחדד ויכוחים אלה. האיש החכם הזה, שמבחינת האפשרויות הפוליטיות שלו, הוא יכול היה לעשות כמעט כל מה שהוא רוצה עם הכרזת העצמאות, כי כאמור, אמרתי לכם, היה שמאל על מלא מלא מלא, אבל הוא סותם לציזלינק, שקרוב אליו מאוד, הוא סותם לו את הפה, ואומר לו, ההפך, אני מרגיש מעולה עם זה, אנחנו צריכים חברות יהודית, זה מה שאנחנו צריכים עכשיו. והוא ממשיך ואומר משפט נוסף, הייתי מציע שנחליט על דבר אחד פה, להשאיר את המילים צור ישראל. אתה יכול לשמוע את הניגון שהוא אומר את זה, כן? איך הוא אומר את זה בניגון? סותם להם את הפה, הייתי מציע כן? וכמובן, הוויכוח נמשך, משה שפירא מהמפדל רוצה לא רק צור ישראל, אתם יודעים מה, אתם לא רוצים להזכיר שם השם מפורש וזה וזה, אז תוסיפו גואלו. למה הוא רוצה גואלו? לא, זה ברור, אבל למה? כי זה מטבע לשון מן התפילה. בכל תפילת ערבית יש את הברכה, ברכת גאל ישראל, צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ופדה חינומך יהודה וישראל, ונאמר גואלנו, אדוני צבאות, שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. זו ברכה מאוד מאוד יסודית, שמחברת בין קריאת שמע, לבין תפילת 18. הוא רוצה את הצליל של התפילה בתוך המגילה, אבל בן גוריון עוד פעם סותם להם את הפה. בעניין רגיש מאוד ולא מעשי, מה שקוראים עניין מצפוני, כל הבא להוסיף אינו אלא גורע. השאלה איך כל אחד מאיתנו יסביר זאת לילדיו. כשאתה אומר צור ישראל, בשבילך הכל כבר נאמר, ואני אוכל להסביר לילדיי שאינם מדוקים, מדוע חתמתי על זה בלב שקט ומצפון נקי. אני רוצה דווקא את הצור ישראל הזה, שנמצא בכל מיני מקומות. אתם חושבים שהוויכוח נגמר? ביום ההכרזה עצמו, בבוקר, מתיישבת עוד פעם מנהלת העם, כי עוד לא סגרו את הכרזת העצמאות. ובזמן היקר להם, הם עדיין מתווכחים על הסוגיה הזו, והוויכוח ממשיך, ושוב ושוב בן גוריון משתמש בסמכות שלו כדי לנזוף, כדי להשתיק, ובעצם לא מאפשר להעלות את זה להצבעה. הוא אומר להם שם, ממש בשורה האחרונה שלו בעמוד השני, תראו מלמעלה, אחרי שהוא דוחה את כל המלעיזים, הוא אומר, הייתי מבקש בקשה שלא אצטרך להעמיד פסוק זה להצבעה. למה? כי חשוב לו שזה יהיה פה אחד, חשוב לו שזה יהיה בעצם ביטוי של מה שהוא קרא חברות יהודית. חברות יהודית זה בעצם כשאנחנו מעצבים את הפרסיה, כאשר אנחנו מעצבים את הסמל של המדינה, מגילת העצמאות היא אחד מהסמלים העמוקים, היא ה-DNA של המדינה, חשוב לשמור על עמימות שתכיל כמה שיותר אפשרויות, שתכיל כמה שיותר עמדות, שעמדות שונות, גם קיצוניות, יוכלו להזדהות עם זה. זה היה לו מאוד מאוד חשוב. זה חלק מהחזון של הקמת המדינה. עכשיו רגע ניגש, מה זה צור ישראל? מה זה צור? לצור יש כמה משמעויות. צור, דבר ראשון, זה סלע מסוג מסוים. כן, אנחנו פוגשים אותו במקרא, כשציפורה רוצה לכרות את אורלתם של שני בניה ומשה, בניה ובני משה,
היא לוקחת את הצור והיא קורטת את אורלתם עם הצור. השתמשו באבן הזו כאבן חדה וחזקה, שהייתה יכולה להחליף כמובן את הסכין. מה עוד זה צור? מה זה צור בהשאלה? כשאנחנו אומרים משהו שהוא צור חזק, קשה. מה עוד צור? אל תגידו לו מה עוד צור. מה עוד צור? איפה קורית ההתגלות הגדולה של משה עם אלוהים בהר סיני? זה לא סתם המערה, קוראים לה נקרת הצור. ההתגלות של משה הגדולה בהר סיני מתרחשת במערה, בהר סיני שמכונה בתנ"ך נקרת הצור. כמה וכמה פעמים, גם אליהו יותר מאוחר, מגיע לאותה מערה לנקרת הצור, ושם הוא חווה את ההתגלות הגדולה. אז למה קוראים לאלוהים צור ישראל? כששאלו את הרמב״ם, ויש לכם פה את המקור במורה נבוכים שאומר את זה מפורש, שהרמב״ם, הרי מורה נבוכים זה ספר אפולוגטי מאוד, הוא בא להסביר למה כל הדימויים והתכונות האנושיות שהמקרא מדביק לאלוהים, הם לא באמת כמו שחושבים, אלא זה משהו אלגורי, סמלי וכן הלאה. אז הוא עובר באופן סיסטמטי על כל הכינויים לאלוהים במקרא, והוא מגיע לצור ישראל. מה הוא יעשה עם צור ישראל? אז הוא אומר, מה זה צור ישראל? צור זה המקור. זה השורש, זה הסלע הגולמי שממנו התחיל הכל. זאת אומרת, צור ישראל, אומר הרמב״ם, זה המקור של ישראל. אז הנה, אתם כבר רואים כמה אפשרויות שונות בעצם אפשר להעניק לעניין הזה של צור. חזק, גואל, שורש, מקור. מקום של התגלות. אבל אם תשאלו אותי מה לדעתי עם איזה הופעה של צור ישראל בן גוריון הכי הזדהה, אני חושב שעם שני דברים. אתם מכירים בוודאי את השיר, שרים אותו, הוא הפך להיות סמל לאומי בפני עצמו, השיר של אהרון זאב, אנו נושאים לפידים. כן. מה אומרים המילים של השיר הזה? בואו נקשיב. נס לא קרה לנו, פח שמן לא מצאנו, לעמק הלכנו, אהרה עלינו, מעיינות האורות הגנוזים גילינו, בסלע חצבנו עד דם ויהי אור. זאת אומרת, מה מתאר שם אהרון זאב בשיר הזה? מה הוא בעצם אומר? אנחנו לא הלכנו לקחת את הקודש מבית המקדש. אנחנו חצבנו את האור שלנו בסלע. חצבנו עד דם, חצבנו כדי להגלות את האור. ואמרתי לכם שאני אגיע גם לביאליק. ביאליק בשיר הכל כך ידוע שלו, לא זכיתי באור מן ההפקר, שהוא כותב אותו 1902. מה הוא כותב? לא זכיתי באור מן ההפקר, אף לא בא לי בירושה מאבי, כי מסלעי וצורי ניכרתיו, וחצבתיו מלבבי. מה עושה פה ביאליק בשיר הגאוני הזה? מה הוא אומר בעצם? מה מקור ההתגלות שלי? מקור ההתגלות שלי זה לא אלוהים, זה לא משה שהולך לנקרת הצור, ושם הוא פוגש את הקדוש ברוך הוא. מהי נקרת הצור של ביאליק? הלב שלו, החיים שלו, זה נקרת הצור. זאת אומרת, ביאליק אומר בעצם, מהי התגלות הר סיני שלי? התגלות הר סיני שלי זה צור לבבי.
ובכך הוא מהדהד את ה את המשפט של ספר תהילים שקורא לאלוהים צור לבבי. מה שאני רוצה לומר, שהמילה הזו צור ישראל הופכת להיות היעלור שבכתר של המגילה. מדוע? כי היא מכניסה בתוכה את הסוד של מגילת העצמאות. מגילת העצמאות העמידה חזון שאמור להחזיק את כל שבטי ישראל ביחד. אתם יודעים, אם יש מסקנה אחת שאני מרגיש שאני יכול לעמוד מאחוריה אחרי תשעת החודשים הכל כך קשים שעברנו פה במדינת ישראל, שבהם כל האמיתות וכל הידיעות שלנו התערערו, ואנחנו נמצאים בהרבה סימני שאלה ובאי ודאות. יש משהו אחד שאני כן יכול לדעת, אני חושב. שמדינת ישראל לא תתקיים, אלא אם כן כל שבטיה ילמדו להיות ביחד. זה נורא פשוט להגיד את זה, אבל זה הרבה יותר מסובך להפנים את זה. כי זה אומר גם שיש מחירים לסיפור הזה. שאף אחד לא יוכל לקבל את כל מה שהוא רוצה. ומה שאני רוצה להגיד, זה לא הכרח שאוקיי, עכשיו בקונסטלציות הפוליטיות האלה במצב, זה יושב בחזון של מדינת ישראל ויושב בחזון של מגילת העצמאות. צור ישראל בעצם מגלה את הסיפור הזה כמו יהלום שלוטש מהרבה מאוד צדדים. נמשיך עם הפסקה הזו לסיום. מתוך ביטחון בצור ישראל, איזה נס שבן גוריון היה מספיק קש והשאיר את זה. אני ממשיך. הננו חותמים בחתימת ידינו לעדות. מה זאת אומרת לעדות? למה צריך לחתום פה לעדות? מה זה עדות במסורת ישראל? למה קוראים עוד העדות? לוחות הברית נקראים בתורה עדות. משה מתבקש להניח את העדות בתוך ארון הברית שבקודש הקודשים. זאת אומרת, המילה עדות מהדהדת לנו גם את היחס שהם מתייחסים לטקסט הזה, כי זה עשרת הדיברות של מדינת ישראל. אם אתם עוד לא מאמינים לי, נמשיך הלאה. במושב מועצת המדינה הזמנית, על אדמת המולדת, בעיר תל אביב. למה קוראים לעיר הזו תל אביב? בגלל השם של הספר של הרצל, נכון? אלטנוילנד, ארץ עתיקה וחדשה, ישנה חדשה. ולמה קראו, אם כך, לעיר, למה תרגמו כך בעצם את השם? מה זה תל אביב? תל זה חורבן, זה ישן, זה חורבות, ואביב זה החדש. אבל זה לא הברקה גאונית של מקימי העיר, הם הכירו את זה מספר יחזקאל. ספר יחזקאל, נבואותיו של יחזקאל מתרחשות בדרך כלל בבקעה, במקום שנקרא תל, לא, לא, שם ההתגלות של המרכבה. הוא מסתובב, כל נבואותיו הגדולות בספר יחזקאל, מסתובבות בבקעה, בארץ בבל, באזור שנקרא תל אביב. כך מופיע בפרק ג' ביחזקאל. מה עוד קורה בתל אביב? בספר יחזקאל, פרק מ"ז, חזון העצמות היבשות. מה זה חזון העצמות היבשות? הוא רואה שם עצמות יבשות מתייבשות בשמש, אומר לאלוהים, אתה מאמין שתחיינה העצמות האלה? אומר לו יחזקאל, מה פתאום? ואז בעצם העצמות מול עיניו של יחזקאל מתחילות לרקום אור וגידים, דם וכן הלאה, וקמות לתחייה. ומה אומר לו אלוהים על החזון הזה?
כך תחיינה עצמות בני ישראל. זאת אומרת, כשהם קוראים לתל אביב, תל אביב, זה לא רק משחק עם אלטנוילן. זה להגיד, הנבואה של יחזקאל על העצמות היבשות, פה היא מתגשמת. אז כשהם מזכירים בעיר תל אביב, אנחנו כבר מקבלים הדהוד, הדהוד, הדהוד עמוק עד לספר יחזקאל, ועד המשמעות של חזון העצמות היבשות. היום הזה, מאיפה הגיע הביטוי הזה? אז זה, מה זה תוכנית בגלי צהל, היום הזה, אקטואליה? מה פתאום מופיע פה הביטוי היום הזה? למה? למה הוא תקוע פה? ההדעוד המקראי לכל מי שמכיר את המקרא, ברור לגמרי. משה אומר לבני ישראל לפני הכניסה לארץ כנען בערבות מואב, מה הוא אומר להם? שמע ישראל, היום הזה נהיית לעם. זאת אומרת, כשהם מזכירים היום הזה, מה הם אומרים? הם מעדדים את המסורת של משה ערב הכניסה לארץ המובטחת. באיזה עוד מקום נאמר היום הזה? במקרא? בפתיחה למעמד הר סיני, בחודש השלישי לצאת בני ישראל מצרים, ביום הזה, באו מדבר סיני. אז אתם מבינים שפתאום לא במקרה תקעו פה את היום הזה בתוך הפסקה הזו, ופתאום מסתבר שזה לא פסקה כל כך טכנית. חכו, עוד לא גמרתי. ערב שבת. אין כזה דבר ערב שבת מבחינת תאריך, אתם יודעים? אין, יש יום בשבוע שנקרא ערב שבת? אין יום שנקרא ערב שבת. תמיד, אתם יודעים, בעולם החילוני, אתה אומר למישהו, בוא ניפגש לליל שבת, מה הוא חושב? מוצש, נכון? ניפגש במוצש, בדרך כלל. טוב, את יודעת, אבל הבנות שלי לא יודעות. הן מתבלבלות, הן לא מבינות לגמרי את הקונספט של היממה הזו שמתחילה מהערב הקודם. להגיד ערב שבת זה לא תאריך, בוודאי לא במסמך משפטי, אין לזה שום משמעות תאריכית. מה זה ערב שבת? למה הם מזכירים את הביטוי הזה ערב שבת? מי שיגלה, אני אתן לו פרס ספר בגלל עצמאות. מי יודע? זה קשה. מי זכה פה? זכתה, זכתה. משנה מסכת אבות, בפרק ה' או ו' כמדומני, לא זוכר בדיוק הרגע. 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. איזה 10 דברים? גם פה יש פרס. מה יש ב10 דברים האלה? פי האתון, האתון של בלעם, פי הבאר של מרים, העיל שהציל את יצחק מהעקדה, השמיר, מי זה יודע מה זה השמיר? לא ראש הממשלה, התולעת שחותרת צלעים, הכתב והמכתב והלוחות, לוחות הברית. מה זה הדברים האלה שהמשנה אומרת במסכת אבות שנבראו בערב שבת בין השמשות? מה זה אומר? שאלוהים כאילו גמר את הבריאה, 6 ימים, הוא הסתכל בשעון, נשארה לי רבע שעה, אוקיי, בואו אני אחטוף עוד כמה דברים. לפני שבת, לפני הצפירה של שבת. ולמה דווקא הדברים האלה? מה זה, רשימה של ניסים? יש ניסים קריאת ים סוף. מה הסיפור של 10 דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות? 10 דברים שנבראו בין השמשות, זה לא ניסים מובהקים. זה דברים שהם בין לבין. העיל הזה שנאחז בסבך והציל את יצחק מהעקדה, זה נס? אולי הוא ברח מהרועה שלו ופשוט הסתבך בשיח. כן? השמיר זה נס? אולי יש לו איזו הפרשה כזו בזנב, וזה הגיוני. הרשימה של הדברים האלה בעצם רשימה של דברים שהם בין השמשות. הם בין התחומים,
הם לא לגמרי נס והם לא לגמרי ריאליה. הם משהו באמצע שאי אפשר להגדיר אותו באופן מוחלט. וכשהם כותבים פה ערב שבת, בלי שום סיבה, הם מהדהדים לנו את המשנה הזו במסכת אבות, ומה הם אומרים? מדינת ישראל זה גם אחד מהדברים האלה שנבראו בערב שבת בין השמשות. למה? כי מצד אחד זה ריאליה. הנה, יש צבא, יש פלמח, יש עולים, יש מעפילים, יש פוליטיקאים, יש מוסדות. אבל כולנו יודעים שזה גם נס אחד גדול. עם הריאליות של זה, ועם ההיתכנות הפשוטה של זה, יש בזה גם סוד עמוק. ואת זה הם תופסים על ידי שהם מכניסים את העידוד הזה ערב שבת. ולסיום, אייר תשח, 14 במאי 1948, אני לא צריך לפרש את זה בשבילכם. אתם מבינים לבד מה קורה פה. מה הם אומרים? שני התאריכים, תאריך העברי, תאריך לועזי, ביחד, זה הסיפור שלנו. בעצם הפסקה ה-19, וככה אני אסיים, היא היעלום שבכתר של מגילת העצמאות, כי בלי להגיד שום דבר באופן ברור וטענתי והצהרתי, לא, זה רק תאריך, זה רק היום הזה, פה תל אביב, ערב שבת. אבל בתוך הקפסולה של הפסקה הזו, בעצם מכניסים את האני המאמין הגדול שעובר כחוט השני בכל מגילת העצמאות. הסיפור של המדינה הזו, ה-DNA שלה, היכולת שלה להתקיים באופן בר קיימה לטווח ארוך, זה רק אם היא תדע לשזור ביחד את הגורמים שמהם היא יונקת. רק אם היא תדע לשזור את זה ביחד, באופן כמו שכתב בן גוריון, כשאמר בן גוריון, בחברות יהודית. רק ככה בעצם המדינה הזו תשרוד. אם אני שואל מה החזון של מגילת עצמאות לעכשיו, לימים האלה, איפה שאנחנו נמצאים, זה החזון. אם אנחנו רוצים להמשיך לחיות פה במדינת היהודים באופן בר קיימה, אין לנו שום ברירה אחרת אלא להקשיב לחזון הזה. אנחנו חייבים למצוא את הדרך לחיות ביחד. תודה רבה. בואו, אפשר שאלה? שאלות? כן. אני רוצה לדבר על צידלינג הזה, שבעצם מתמקד בצור ישראל, כי זה משהו מובהק, ולא הבין שבין השורות יש המון קודים יהודים הרבה יותר חזקים. הוא לא הבין מה? הוא לא הבין שבין השורות היו המון קודים יהודים שציינת אותם, שהרבה יותר חזקים. מזל שהוא היה מהרצח. נכון, זה מה שאני רוצה להגיד. לא, לא, אני חושב שצור ישראל הוא הבין, והוא הפך אותו לסמל המאבק שלו. זה משהו מובהק שברור. כן, אני לא יודע אם הוא הבין או לא. ברור שצור ישראל הכי בולט, ולכן הוויכוח נסוב על זה, ובאמת ראינו שהוא נסוג, כי בן גוריון שם על זה את כל המשקל שלו. פשוט לא נתן לאף אחד לשחק עם זה. שאלה אחרונה, בבקשה, כן. האות? זה לא התאריך המדויק. שלא כתוב, התשח? אני לא יודע לענות על זה, לא שאלתי את עצמי את השאלה הזו, אבל תן לי להתבונן, נתת לי מה ללכת הביתה, עכשיו אני לא ישן כל הלילה, אני לא רוצה.